Dixie, Dixie. אמא, תראי את התמונות מהאומגה שעשיתי. מה? אין לה. עשיתי אומגה, נכון? האלה בסרטים שעוברים מצד לצד? איזה אומגה? תראו לי איפה אתם יודעים שאני אפרן מה קרה לאמא שלה? אתה יודע שהוא ניצל? הוא היחיד מהמשפחה שלהם שניצל? כל שאר המשפחה מתה. אנה ואחותה מתו מ... איך קוראים לזה? ממחלה. כמה שבועות לפני שנגמרה השואה. כמה שבועות לפני שנגמרה השואה. אמא שלהם מתה. עמרי, תראה! שם, במחשב. מה זה? פסל. עמרי, יבוא לקחת אותך בשבע. אמא, בחשב. אמא, אנחנו לא יכולים לדור פה לידה. למה? למה? רגע, אמא, הם מתו, שתן? מה? הם השאירו חלון פתוח. Not being able to go outside upsets me more than I can say. I am terrified our hiding place will be discovered and will be shot. That, of course, is a fairly dismal prospect. מה, גמרת את כל הליות? מה?
מחר יש טקס! רוצות לבנות, אמא. שיט, עוד מעט הזמינו את כוח דלתא. חייב לקחת אופנוע. זה לא כוח דלתא, אומרי. אז מה זה? משטרות משומרות. מביאו מסוקים. שיט, המסוקים יורים עליי. הנה, כתוב כאן סוויט, דלתא. על חליפה שלהם איפה. מי שהרקתי כאן היה באמת מופיונר. היה לו רובה. דלתא עוקבים אחריי. אתה יודע מה עשו להם גם? אחרי שהרגו אותם, עשו מהם גוף של אנשים. עמרי, אתה יודע מה אמרתי עכשיו? עשו להם גוף של אנשים. חיברו אותם בדבק ושרפו אותם. עמרי. עמרי. כן. ערבו אותם, אחרי שעברו אותם, אז חפו אותם לגוש, אז חובו ביניהם דבק ושרפו אותם. אחרי שעברו אותם. מה? תראה, אם אתה אביר תמונה אחורה. או, או, עומרי, תראה, עומרי. עומרי. תראה, זה בית קברות. עומרי, זה בית קברות. לא, זה לא. זה. יש לי נשק פוטו. תראה, הם היו מתקחים. שיט, עכשיו מאפי ירודף את אחרי. כאילו, אנה פרנק הייתה יכולה עדיין לחיות אם היא לא הייתה נוכלה? כן. כמה הייתה? 60? איזה 60? עכשיו היא רק בת 13. לא זה מאוד. אני עם שרוף בש! 100? לא, פחות! 91? 91? שוב הם סוכרים אלה? זה חשוב. 1940 ו... 13 ועוד 93 שנה. מתי נגמרה המלחמה? ב-1900 ומה? ב-1940 ומשהו. הייתה בת 70 ומשהו. לא, ממש לא. כן. למה זה 64 ועוד? היא מתה במחנות השמדה. מי? אנה פרנק. היא הייתה במחנות השמדה. למה להם רושם במחלה? היא הייתה בתוך מחנות השמדה, אבל היא מתה שם ממחלה במקום מאיזשהו מכשיר. רוצים לי לעשות משהו. לא סתם לראות סרט. זה לא חשוב הסרט הזה? יש! ראיתי אותו כבר בשעה הקודמת. בשעה הקודמת. למה? בשעה הקודמת.
מה זה השואה הקודמת? ראיתי אותו בחג שואה, ביום שואה הקודם. את זה? כן, היה את זה. ומה אכפת לה? מצאתי את המקום חדש. גם אני בוכה. לא! נתנו לו את הימן. נתנו לו במולדת הקודם. במולדת נותנים לו את הימן. למה במולדת קודם בשביל התחלה? הנה. זה חלום. איזה חלום נוראי, כל כך שמח. איזה מקום You have 5 minutes to pack a bag.